טוב, אז מה קורה חברים? כאן מורי בעוד סרטון פורטנייט חדש. ועכשיו, אנחנו בדיוק עכשיו התחלנו משחק ובואו נמשיך משחק. כן, שיניתי קצת מיקום. אפילו שמתי לב איפה שאני נוחת בכלל. יש פה בן אדם, אז עדיף שלא. וקודם, לפני עכשיו איזה דקה בערך ניצחתי מקום שמיני. איכשהו מישהו פשוט הרג אותי, לא יודע. אני הראיתי בוראתי לו 100 לבן והוא פשוט לא מת והוא פשוט הרג אותי בירייה אחת. פאמפ. יפה לי, יפה יפה. היה גם למישהו שהרגתי סקאר לג'נדרי. תקשיבו, במשחק סבבה היה איש ועוד איש, היה איזה 5 אנשים, סבבה. 2 נלחמו, הפרעתי להם, הרגתי את שניהם, ואז פתאום עוד אחד בא מאחורה, הרגתי אותו על אוסקר לג'נדרי, ואז פתאום מישהו בא והרג אותי. והוא מת מהטראפ ששמתי בלי שידעו. היי. let's go. אני עכשיו משחק במשתמש הגרוע שלי, אז אל תגידו לי למה, איך אני לבל 16, איך ירדתי המון, אבל בכללי אני לבל 70 ומשהו, אבל אני עכשיו משחק דרך משתמש הגרוע שלי. כן, מי ששואל כמה משתמשים יש לי, בפורטנייט יש לי 3 משתמשים בפורטנייט. אחד שקוראים לו מורי גאון 50, אחד שקוראים לו מורטי 8527, ואחד שקוראים לו מורי 4861. שמע, מה זה? מה אני רואה? טוב, בואו נמשיך למשחק הבא. אומייגאד, איך הוא ירה לי בירייה אחת? כמעט הוא הרג אותי. איך? טוב, אני אחזור אליכם שיתחיל. אני רק רוצה להגיד לכם שמפה, מהמקום שהוא עכשיו עמד, הוא ניצח זה מישהו מהטופ העולמי או שאני מדמיין? הוא הגיע אשכרה לחווה שם, אתם רואים שם את החווה, אז הוא פשוט הרג בן אדם משם איכשהו. טוב, בואו נעשה לכם קאט. התחיל המשחק. בואו נעשה עוד קוקה, שמוקה. אוקיי, אני עכשיו הולך להפסיד, נראה לי עוד פעם במשחק, מהטופ 10, אבל אל תשאלו אותי למה אני יורד. הראשון זה יהיה לכם בוולוג של עוד שבועות, שאולי יהיה לי ב5 לפברואר, שזה היום הולדת שלי. תקשיבו, מי שמכיר פה את דה כהן, כולם יודעים שהוא חונק בצורה קיצונית. כל לייב שלו הוא חונק. אתם יכולים? תקשיבו מה נעשה לו. כל לייב שלו, סבבה? מי שמכיר פה את דה כהן ונכנס ללייבים, כל לייב שלו, סבבה, מי שצופה, כל לייב שלו אנחנו הולכים לעשות לו הטרלה ולהגיד לו דה כהן יא חונק. מי שאיתי הוא לא יודע מה הוא הולך לקבל, אבל הוא הולך לקבל משהו טוב. יש פה בן אדם. למה רק לי נתקע כל שנייה משחק? אימא'לה. לא משנה, זה לכזה הפחיד אותי, אבל בסדר. ואני סתם עשיתי אימא'לה ואבא'לה וסבתא'לה וקקא'לה. כן, וביום שאתם רואים את זה, זה היום שאני נוסע, אז זה כאילו שאני לא מעלה באותו יום את הוולוג, כי הוולוג זה היה אתמול, כאילו, יום שישי אני עשיתי את הוולוג הזה. אתם תבינו, כי מחר אני מעלה את הוולוג ביום שבת, אתם תראו את זה יום שבת, זה יעלה. וואו, מה? מה זה? אני עולה כל שנייה. אקספי, מה אני רואה?
וואו, וואו, אני 100 HP. כזה מלהיב אותי. סתם אמרתי את זה כי משעמם לי. תקשיבו שאני קודם לא יכלתי לזוז תנועה. סבבה, אני ישבתי לא ישבתי, אני שכבתי לספה כי לא כל כך הרגשתי טוב. כאב לי ברגליים וזה. ופתאום עכשיו אני ערני וקמתי לעשות לכם סרטון בכוח, בכוונה, כי אני אוהב את הקהל שלי. let's go, אחד מת. מת, let's go, חבר'ה, let's go, אני מטורף. אין, אף אחד תמיד לא אומר שאני מטורף. כל הכיתה שלי גרועה בפורטנייט. בלי להעליב. אורי, אם אתה רואה את הסרטון הזה, לא התכוונתי לך, אם אתה רואה את הסרטון הזה, סבבה, לא התכוונתי לך שאתה יותר גרוע ממני, כאילו התכוונתי לכל כיתה חוץ ממך, כי אתה יותר טוב ממני. מי שלא הבין, אורי זה מהכיתה שלי, ולכו לעשות לו סאב, לכו תעשו לו סאב, קוראים לו אורי דה סווינג, לא יודע. אשים לכם את השם עוד שאני אערוך את הסרטון, אשים לכם את השם שלו על המסך. 23 לבן. מת? יש פה עוד בן אדם. איזה כיף זה להרוג שני אנשים. זה ממש כיף לעשות לאנשים, להטריד אנשים. אתם יודעים את זה? איפה העלות שלו? למה אתה פתאום נעלם? אתה סיגמה. שיגמה בוי. קיקה קוקנה קוקה בוי. שיגמה בוי. שנתקה שתשתוויתי בצבו נשקות. תקשיבו, אני נוסע מחר, כאילו באותו יום שאתם רואים את זה, זה יום שבת. ביום שבת, שאתם רואים את זה, אני נוסע לקריית גת. אני אעשה שם סרטון לפורטנייט נראה לי, כי אני אהיה עם שלט ואני אהיה עם טלפון, ובטלפון יש לי פורטנייט. לא לדאוג. אל תדאגו, יש לי פורטנייט. למה זה עשה לי את הגלגלים? עשיתי למישהו כזה סקאם, מישהו פשוט עבר בו ועשיתי לו, אמרתי לכם שעשיתי לו את הטראפ. זה מי שהרגתי, שהורג אותי, סליחה, מי שהרג אותי, אז שמתי טראפ והוא הלך לטראפ, הוא היה טיפש והלך לטראפ. והוא מת מהטראפ שלי. רק דיברתי, יש פה טראפ. הוא בא במהירות סילון. תקשיבו שאני שונא פה את הזונים. הזונים פה מהירים בטירוף. תקשיבו שהזונים פה מהירים בטירוף. תסתכלו איזה מהירות. במשחקים הרגילים, תקשיבו, זה אפילו קורה. ממש, אבל ממש איתי במשחקים הרגילים. תקשיבו שעכשיו מתחילה לחוב לי הבטן, כאילו אני מתחיל להיות חולה, ואני לא, כאילו, אני מרגיש ממש בסדר, אין לי אפילו חום או משהו. כן, רק המטר שלי חמה, אבל זה לא אומר שיש לי חום. איפה יש אנשים?
אני רוצה עוד, הרגתי רק 6, זה לא מספיק לי. סתם זה מספיק, אבל אני רוצה עוד. מנגוס, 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 מנגוס. וואי וואי וואי, איפה אנשים? אלא משמור, יש לי על העבר, זה מסוכן, אוי אוי אוי, אל תלעי סטה ברייס, מי כל הדעות, אוקיי, רציתי להיות מסוכן. לא, איפה יש אנשים? אין אנשים, אני מחפש פה אנשים. אולי אני אלך לפה. אולי שם יהיה אנשים. אם אתם בטוחים שאני אעשה פרוין, תעשו סאב ולייק. או סאב או לייק, או שפשוט סאב ולייק. אני טופ 21, אז אולי. אוי, יש פה קרב, אני הולך אליהם, לא משנה מה יהיה פה. אוי, מה עשיתי? לא. בואו נלך לקרב במהירות, יש פה גם קרב, אבל אני מעדיף את זה כי זה יותר קרוב. איך אני ידעתי? מת. איך ידעתי שזה יותר קרוב אליי? תקשיבו, אני רואה מכל מיני מקומות. מת? כאן פשוט... איי! איזה כיף, יש לי לגים. Flag away and away with you. I got stuck at the show and I feel no. I go wanna blow, oh, I don't. אבל מאיפה הבן אדם הזה אשכרה עוד שנייה פשוט פגע בי. מה זה? מאיפה הוא יורה? מה? לא מאמין לכם, מאיפה הוא ירה עליי? מאיפה הוא ירה עליי? טוב, אז זה היה הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם. אל תשכחו לעשות סאב ולייק. אוהב אתכם המון. מקווה כן, אני עכשיו אגיד לכם במפורש, מהסרטון הראשון שעשיתי בערוץ, אני עושה סרטון כל יום. ונתראה פעם בוולוג הבא של יום ראשון. יאללה ביי. Come on. Honey, I see you looking at me. I'm ready.